שלום לכולכם, אנחנו נקרא עכשיו שישי של פרשת וישלח, ונדבר משהו, ואחר כך שבי, וגם כן נדבר בעזרת השם, ברצף. אז אני מתחיל. אנחנו עומדים באמצע הברכה ליעקב. קראנו כבר שהשם מאשר, מודה לברכה של לשם ישראל שיעקב נקרא, הוא מברך אותו בפרה ובה, ומלכים מחלציך יצאו, ומתחילים עכשיו בהמשך על הארץ. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק, לך אתננה ולזרעך אחריך אתן את הארץ, ויעל מעליו אלוהים במקום אשר דיבר איתו, ויצב יעקב מצבה במקום אשר דיבר איתו, מצבת אבן, ויסך עליה נסך, ויצוק עליה שמן, ויקרא יעקב את שם המקום אשר דיבר איתו שם, אלוהים בית אל, ויסעו מבית אל, ויהי עוד כברת הארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל, ותקש בלידתה, ויהי בהקשותה בלידתה, ותאמר לה, מילדת אל תראי, כי גם זה לך בן, ויהי בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן עוני, ואביו קרא לו בנימין, ותמות רחל, ותקבר בדרך אפרתה, היא בית לחם, ויצב יעקב, מצבה על קבורתה היא, מצבת קבורת רחל, עד היום, וישא ישראל ויית עולו, מהלאה למגדל עדר, ויהי משכון ישראל בארץ ההיא, ויהי לחאובן, וישכב את בלהה פילגש אביו, וישמע ישראל, ויהי בני יעקב 12, בני לאה, בכור יעקב ראובן, ושמעון מלוי ויהודה, ויששכר וזבולון, בני רחל, יוסף ובנימין, ובני בלהה שפחת רחל, דן ונפתלי, ובני זלפה שפחת לאה גד, ואשר אלה בני יעקב אשר יולד לו בפדן ארם. ויבוא יעקב אל יצחק אבי ממרא קריית ארבעי חברון, אשר גר שם אברהם ויצחק, ויהיו ימי יצחק מעט שנה ושמונים שנה, ויגבר יצחק וימו ויוסף אל עמיו זקן ושבע ימים, ויקברו אותו עשיו ויעקב בניו, ואלה תולדות עשיו, הוא אדום. עשיו לקח נשיו מבנות כנען את עדה, בת אלון החיתי ואת אוליב עמה, בתנה בת צבעון החיבי, ואת בוסמת בת ישמעאל אחות נביות, ותלד עדה לעשיו את אליפז, ובוסמת ילדה את רעואל, ואוליב עמה ילדה את יאוש ואת יעלם ואת כוח, אלה בני עשיו אשר יולדו לו בארץ כנען, ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו, ואת כל נפשות ביתו, ואת מקניו, ואת כל בהמתו, ואת כל קניינו אשר רכש בארץ כנען, וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו, כי היה רכושם רב משבט יחדיו, ולא יכלה ארץ וגוריהם לשאת אותם מפני מקניהם, וישב עשיו בהר שעיר, עשיו הוא אדום, ואלה תולדות עשיו אבי אדום בהר שעיר, אלה שמות בני עשיו אליפז, בן עדה אשת עשיו ראואל, בן בוסמת אשת עשיו, ויהיו בני אליפז תימן אומר, צפו וגעתם מוכנז, ותמנה הייתה פילגש לאליפז בן עשיו, ותלד לאליפז את עמלק, אלה בני עדה אשת עשיו, ואלה בני ראובן נחת וזרח, שמעו מזה, אלה היו בני בוסמת אשת עשיו, ואלה היו בני אוליב עמה בת ענה, בת צבעון אשת עשיו, ותלד לעשיו את יאוש ואת יעלם ואת קורח, אלה אלופי בני עשיו, בני אליפז בכור עשיו, אלוף תימן, אלוף עומר,
אלוף צפו, אלוף כנז, אלוף קורח, אלוף גאתם, אלוף המלאק, אלה אלופי אליפז בארץ אדום, אלה בני עדה ואלה בני רעואל, בן עשיו, אלוף נחת, אלוף זרח, אלוף שמה, שמה אלוף מיזה, אלה אלופי רעואל בארץ אדום, אלה בני בוסמת, אשת עשיו, אלה בני אוליב עמה, אשת עשיו, אלוף יאוש, אלוף יעלם, אלוף כוח, אלה אלופי אוליב עמה, בת ענה, אשת עשיו, אלה, אלה בני עשיו, אלה אלופיהם, הוא אדום. אז אנחנו ביום שישי, יום הברית, הצדיק, היסוד והברית, וכאן זה פותח, הקטע שלנו בברית הארץ, את הארץ אשר נתתי לאברהם ליצחק, לך אתננה, ולזרעך אחריך אתן את הארץ. ויעל מעליו אלוקים במקום אשר דיבר איתו, מכאן ומפסוק דומה שכתוב אצל אברהם, ויכל לדבר איתו, ויעל אלוקים מעל אברהם, חזל ללומדים שהאבות הן הן המרכבה. כן, הצדיקים, הם המרכבה לשכינה, והשם שוכן עליהם ועולה מעליהם. הרב גינזבורג מעריך כאן להסביר מה ההבדל בין המרכבה של אברהם למרכבה של יצחק. לא נעריך בזה, אבל יש להניח שהמרכבה זה גם כן ביטוי של ברית. זאת אומרת שהאבות בעצמם, הצדיק הוא המרכבה לשכינה, ויעקב מציב מצבה פעמיים בקטע שלנו. מצבה זה מקים מצבה, זה קימת הברית, במקום אשר דיבר איתו מצבת אבן, ומיד אחר כך תירת רחל. רחל גם כן מוסרת את נפשה על ההולדה. כל ההולדה, ובקטע שלנו יש את כל התולדות, ספר תולדות אדם, יעקב יופיו מעין אדם הראשון, כאן נשלמו השבטים, נשלמה ההולדה של יעקב, וזה כמובן קשור תמיד ליסוד המוליד. ורחל היא מוסרת את נפשה על ההולדה. ראינו שרחל הכרה, ואישה הכרה, כנראה שמשהו בתוכה אומר לה שזה מסוכן בשבילה להוליד. חזל אומרים אפילו שהיא קופצת ונשבעת, שלא תזדקק לבעלה כאשר יש לה איסורי לידה. ולכן יש חטאת יולדת. אבל רחל בדיוק הפוך. היא אומרת, ואם עין מתה אנוכי, אם אני לא מולידה, והיא מוכנה במסירות נפש ממש ללדת, ולכן היא בעצם המולידה, היא תמיד בדרך, אני מפרש, בדרך ההולדה, היא לא גמרה להוליד. כאשר יוסף נולד, אז היא הרגישה ממש חצי מתה, אפשר לומר, ואף אף לכן היא אמרה, יוסף השם לי בן אחר. וכאשר בנימין נולד, אז היא ממש מתה, ואז היא קרא שמו בן עוני, אבל אני אומר שכנראה גם כאן היא אמרה, יוסף השם לי בן אחר. למה אני אומר את זה? בגלל שרחל בגימטריה בן עוני, בן עוני. כמו שרגילים לומר, רחל בגימטריה דמעה, דמעה. שתי דמעות, כן, מניק הולך מבכי ועינייך מדמעה, אבל דמעה זה גם בגימטריה בן עוני, בן עוני, מה זה אומר? שגם יוסף היה בן עוני, גם ביוסף היא הרגישה שהיא מתה, ואף על פי כן היא הולכת על זה, ויוסף השם, והיא אמרה גם עכשיו, יוסף השם לי בן אחר, ולכן אפשר לומר שרחל מוסרת את נפשה בהולדה, ולכן היא נקברה בדרך. מה זה בדרך? בדרך ההולדה.
ידוע שיעקב אבינו לא מת, אבל אפשר לומר שהוא גם לא פס... כי הוא חי בזרעו, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים, כמו שחזל אומרים. אבל אפשר לומר שיעקב אבינו גם לא מפסיק להוליד, הוא לא מפסיק להוליד שבטים. איפה יעקב הוליד שבטים? בפרשת ויחי, הוא אומר, השם דיבר על, אמר לי, גוי וקהל גויים יהיה ממכה, כן? ואתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, לך לי יהיו, אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. זאת אומרת, אני מקיים את ההבטחה של הקדוש ברוך הוא בזה שאני עושה את אפרים ומנשה לי שבטים. הדבר הזה כתוב בדיוק, מיד אחרי כן כתוב, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. זאת אומרת שרחל, גם כשהיא מתה, אז היא אמרה, יוסף השם לי בן אחר, כפי שאמרתי, ולכן מכוחה, היא נמצאת בדרך, היא באמצע ההולדה, היא לא מפסיקה ללדת, ומכוחה נולדים אפרים ומנשה כשבטים, והדבר הזה ממשיך הלאה והלאה, כי כל אחד מברך את בניו, ישמחה אלוקים כאפרים ומנשה. מה אנחנו יודעים על אפרים ומנשה? שום דבר, רק יודעים שהם היו שבטים. פירוש הדבר שכל אב מברך את בניו, תהיו שבטים. אל תהיה פריט שיכול כאילו ללכת ולא נורא, אלא לא, תהיו שבטים. וגמירי, קבלה בידינו ששבט לא קלה, שבט זה ממש משהו יציב לגמרי, הוא נקרא עם, כן, והיית לקהל עמים, וכל זה מכוח רחל, שבמותה היא מוסרת את נפשה על הולדה בכלל, וכל ההולדות בישראל, ובפרט הולדות שבטים, כן, שכאשר הנכד נעשה בעצמו לבן, ונהיה ממילא שבט, כמו הבנים של יעקב, וככה זה נכון בכל משפחה, שהנכדים גם כן יכולים להיות, מברכים את הנכדים שזה יהיה, שהם יהיו לשבטים, שבנים של הסבא שלהם, כמו אפרים ומנשה ליעקב, זה קשור מאוד לרחל ולמסירות נפשה על ההולדה בכלל ובמותה בפרט. בן עוני שווה רחל. וכל זה קשור גם לחנוכה, שבחנוכה יש מצווה, איש נר איש וביתו. פירוש הדבר שכל ילד יכול להיות בעל הבית קטן. תעשה בית חבד, כמו שהרבה אומר, בחדר שלך, ואם אין לך חדר, תעשה במיטה שלך בית חבד. כל אחד הוא כמו בעל הבית, אז באמת יש נר איש וביתו. אבל את האיש וביתו אפשר לראות בכל פרט במשפחה, כמו בעל בית קטן, והוא מדליק בפינה שלו, וכן, הוא בעצמו נעשה בית, כל זה קשור לכאן. ואם אנחנו ממשיכים, יש כאן סיפור של פגם הברית עם ראובן, אבל בכל זאת מיד זה תוקן, כל אומר ראובן חטא אינו אלא טועה, ומיד הפסוק אומר, והיו בני יעקב 12, והוא מונה את כולם, בני בלהה שפחת רחל, ובסופו של דבר יעקב השתהה בדרך כמעט שנתיים כדי לבוא אל אביו, אל יצחק, לחברון, מושלם בכל השבטים שלו. ומתברר שעשיו גם כן יש לו תולדות, אבל התולדות של עשיו זה במידה מסוימת, זה לא תולדות שמגיעים אל הסבא, אל יצחק, אלא הם באיזשהו מקום, זה פגם הברית שמתפזר, והולך לסעיר. רק עוד הערה קטנה, שלא יכלה ארץ מגוריהם לשאת אותם מפני מקניהם. איך זה שפתאום עשיו מוכן ללכת? במידה מסוימת אפשר לפרש על דרך הפשט, שכל מה שעשיו הולך לקראת יעקב, בהתחלה עם 400 איש עמו, הוא בעצם אומר לו, מאיפה באת? מי אתה בכלל? איפה היית 22 שנה? עכשיו אתה פתאום בא, אני ישבתי, החזקתי את המשפחה כביכול,
ואתה מגיע ממקום אחר, ואתה רוצה פתאום, זהו, זה לא כל כך פשוט, כן? אז יעקב מרגיע אותו, אבל בעיקר יעקב ששולח לו מקנה, עשיו בטח היה לא כל כך איש מקנה, והוא גם מעורר את רחמיו, כידוע, הכבשים וכולי, ובאמת התעוררו רחמיו של עשיו, אבל פתאום עשיו נהיה איש מקנה, ולכן הוא באיזשהו מקום, ולפי חז"ל הוא המשיך לשלוח לו עוד ועוד דורונות, עד שפתאום עשיו פתאום מתחיל, במקום להיות איש ציד, איש שדה, וממילא קשור ליצחק, שגם הוא איש שדה, אז פתאום עשיו יש לו רעיונות חדשים, אולי כדאי ללכת למקום אחר, כי בכל זאת במקנה יעקב הוא העיקר, והוא מוכן לפרוש. חז"ל אומרים לפי הפסוק בקברי אשר קריתי לי, קריתי זה קניתי לי, שיעקב לקח את כל הכסף והזהב, את כל הירושה, ואמר לעשיו, אתה מוכן לוותר על הארץ, תיקח את כל הכסף, עשיו לקח, ופרש. אבל כאן כתוב, מפני מקניהם. זאת אומרת, פתאום עשיו נהיה בזכות יעקב, יעקב שולח לו דורונות כדי להפוך אותו גם כן לאיש מקנה, ובתור איש מקנה מתאים לו ללכת לסעיר, הוא כבר היה קשור לסעיר מקודם, אבל עכשיו הוא פורש לגמרי ומניח ליעקב את הארץ, את בית יצחק בחברון, והוא פורש והולך לו לסעיר. אז יש לנו כאן מימוש ההולדה, סיום ההולדה של יעקב, היסוד, הברית, וגם הברית שאצל יעקב הוא מתוקן, ראובן, ראובן היה צריך להיות הבן של עשיו, הגדולה לגדול, אבל כשהוא נולד, אז רבקה, אז לאה אמרה, ראו בן, כמו שחזל מפרשים, ראו מה בן בני לבן חמי, שזה עשיו, כן? עשיו, אף על פי שמדעתו מחר את בחורתו ליעקב, בכל זאת הוא מערער, ואילו בני, אף על פי שנלקחה ממנו הבחורה וניתנה ליוסף, לא רק שהוא לא צורר אותו, אלא הוא מציל אותו, וישמע ראובן ויצילנו מידם. אז ברור שבראובן, גם אם זה נראה כמו קלקול הברית, מיד יש תיקון. אבל עשיו הוא באמת קלקול הברית, והוא פורש והולך לארץ אחרת.